ובחג היה נוהג לשחרר להם אסיר אחד את מי שביקשו. והיה אחד שנקרא ברעבה, שהיה כלוא עם חבריו למרד, אשר ביצעו מעשה רצח בעת המרד. וצעק ההמון והחל לבקש שיעשה למענם כפי שעשה תמיד. ופילטוס השיב להם ואמר, האם אתם רוצים שאשחרר לכם את מלך היהודים? כי ידע שראשי הכהנים הסגירו אותו מתוך קנאה. אולם ראשי הכהנים הסיתו את ההמון לבקש שישחרר להם את ברעבה במקומו. ופילטוס חזר ואמר להם, אם כן, מה אתם רוצים שאעשה לאיש אשר אתם קוראים לו מלך היהודים? וחזרו וצעקו, צלוב אותו! ואמר להם פילטוס, למה? מה רע עשה? אך הם צעקו ביתר שאת, צלוב אותו! ופילטוס, שרצה להשביע את רצון ההמון, שחרר להם את ברעבה, ומסר את ישוע לאחר שהולקה לצליבה. והחיילים הוליכו אותו לתוך חצר הארמון, שהוא בית הממשל, וקראו לכל הגדוד לבוא, והלבישו אותו ארגמן, וקלעו כתר קוצים, ועיטרו אותו בו. והחלו לברך אותו, יחי מלך היהודים. והיכו אותו על ראשו בקנה, וירקו עליו, וחרעו על ברכיהם, והשתחוו אליו. ולאחר שלעגו לו, הפשיטו ממנו את הארגמן, והלבישו אותו בבגדיו, והוציאו אותו לצליבה.